זהו, אחרי שהקשבתם וצפיתם בפרק הראשון ובפרק השני, אנחנו בפרק השלישי, ואני מזכיר לכם שאני קורא מתוך הספר גלימתו של הרועה, ספר שאני כתבתי ואני מוציא לאור, הוצאתי לאור, תלוי מתי ראיתם את הוידאו הזה. ספר למקצוענים, ספר עם המון חשיבה, גם לכאלה שהם בעלי ניסיון רב, וגם לסוחרים בשוק ההון, וגם לסוחרים בשוק המתח. אויבים בשוק המתח. האויב היחיד שלכם בשוק המתח זה רק אתם. כן, זו עבודה קשה, עבודה על המידות ועבודה על כללי המשמעת, אך זו עבודה אפשרית. אתם בשוק המתח רק במטרה אחת, להרוויח כסף. אתם לא הגעתם לשוק המתח על מנת להוכיח משהו למישהו, לספק את היצרים שלכם או את האגו שלכם. מי שרוצה להמר, יתכבד וייסע למקומות הרלוונטיים. כאן יש רק מטרה אחת ויחידה כאמור, להרוויח כסף בשיטתיות. ברגע שתפנימו עם זה, ברגע שתקבלו ותשלימו עם אמירה זו, דרככם כבר די סלולה להמשיך הלאה. כאשר אתם מבינים זאת, אתם מפסיקים להיפגע משוק המתח, אתם כבר לא חוששים להפסיד מהלכים, אתם לא ממהרים להיכנס למהלכים, אתם פועלים בתבונה וממתינים בסבלנות להזדמנות שלכם. אין מקום לבזיזות וחוסר שיקול דעת. אין מקום לאימפולסיביות, והחשוב מכל, אין מקום ליצירתיות בשוק המתח. עליכם להיות משעממים ביותר, כל הזמן להיצמד לאותה הדרך, לאותה הבנה ואותם דרכי פעולה. מה שאני אלמד אתכם בספר הזה עובד, עובד ללא ספק, עובד יפה מאוד ורווחי מאוד, ולכן אל תנסו להמציא את הגלגל, ופשוט קבלו שזו דרך נכונה להצלחה ארוכת טווח בשוק המתח. אז זה כאמור הפרק השלישי באותה סדרה פורקס למצליחנים, פרק 3 מתוך הספר גלימתו של הרועה, שזה קורס למקצוענים בפני עצמו, ספר פלוס שתי ערכות DVD. תקשיבו לפרקים האלה, תבינו את התובנות, תנסו להתחבר אליהם. אנחנו נמשיך וניפגש בפרק הרביעי. תודה רבה לכם.